אז אנחנו ממשיכים, זה פרק 2, אני לא יודע מתוך כמה. אז אדון אסק דני אומר, ואם תנסו, אז אמרתי, אני לא יודע מה הניסוי, אז הוא טוען שלא ניתן לעבור את מהירות האור, שזו טענה משוללת יסוד, לפי הפיזיקה המקובלת, זה לא נכון, אבל בסדר. הוא אומר, אם תנסו, מהמילה ניסוי, הוא לא אומר מה הניסוי, אתם תגלו, הוא לא אומר איך נגלה, שככל שאתם מתקרבים יותר למהירות האור. עכשיו, אם אני לא יודע מה זה אומר ככל שאתם מתקרבים יותר למהירות האור. אני לא יודע מה זה אומר. אני לא יודע, באמת שאני לא יודע מה זה אומר. לא רק זה, זה גם בסתירה לתורת היחסות הפרטית של איינשטיין. לפי תורת היחסות הפרטית של איינשטיין, אין משמעות למילה מהירות. זה מונח נטול משמעות. זו בעצם, זה הייתי אומר, זה האסנס, זה המסר המרכזי של תורת היחסות הפרטית של איינשטיין. שבעצם איינשטיין אומר, אני אתן לכם דוגמה, אז בואו נרוקן את היקום מכל תוכן. בואו נגיד שהיקום ריק, אין כוכבים, אין כוכבי לכת, אין את הדגל, אין כלום, יקום ריק לחלוטין, שחור משחור, ועכשיו בואו נשים אותי ביקום הזה, בחליפת חלל, עם חמצן, הכל בסדר, אני אסטרונאוט, מרחף בחלל. ועכשיו אני שואל אתכם שאלה, מה המהירות שלי? מה המהירות? האם אני כרגע עומד במקום, אולי אני זז שמאלה, אולי אני טס מהר, אולי אני טס לאט, אולי כרגע אני טס פי טריליון בחזקת טריליון ממהירות האור. אז איינשטיין אומר, אין למילים האלה משמעות. למילה מהירות אין משמעות ביקום ריק מתוכן. זה מה שתורת היחסות באה לומר. תורת היחסות באה לומר שכשאתה אומר את המילה מהירות, אתה חייב להוסיף את צמד המילים ביחס ל. ולכן היא נקראת תורת היחסות. ככה אני מבין את זה. אז אם אתה רוצה, נשים בחלל איזשהו דגל, ועכשיו אני יכול להגיד, אוקיי, ביחס לדגל הזה, אני לא זז. המהירות שלי היא 0 מטר לשנייה ביחס לדגל הזה. עכשיו, אם יש לי נגיד, אני עכשיו נכנס, נגיד, נוסיף עכשיו גם חללית עם מנוע רקטי, ואני מתחיל להאיץ לשם, ימינה. ואני רואה את הדגל מאיץ ממני לשם, שמאלה. אז אני יכול בכל רגע נתון למדוד את המהירות שלי כשאני מתרחק מהדגל ולהגיד עכשיו אני מתרחק ב-10 מטרים לשנייה, עכשיו אני מתרחק ב-20, ב-100, ב-1000 וכן הלאה. אוקיי, אז זהו, אבל לטענה ככל שאתם מתקרבים יותר, אז הוא אומר פה, ואם תנסו, זאת אומרת, אם תנסו מה? אם אין דגל, אם אני לבד ביקום, יקום ריק, ואני בספינת חלל, ונגיד שיש לי מנועים רקטיים, ואני מפעיל את המנועים הרקטיים, ואני מרגיש שאני מאיץ לשם. אוקיי, אבל אין לי שום דרך למדוד או לאמוד מה המהירות שלי. זה לא שאין לי דרך טכנית, גם אין לי דרך טכנית, אבל אני לא יודע מה המשמעות של להגיד שאוקיי, אני האצתי, אבל אני לא יכול למדוד את המהירות שלי ביחס למה. אז אין משמעות, אז אני יכול לטעון כל טענה שבא לי. אני יכול להגיד, אני כרגע טס במהירות של טריליון בחזקת טריליון פי מהירות האור, או במונחים של science fiction, של המדע הבדיוני, שהם אומרים, אנחנו טסים עכשיו במסע בין כוכבים, הם אומרים בוורפ 1, וורפ 2, וורפ 3, פי x ממהירות האור, אז זה מדעי לחלוטין לטעון שאני טס פי x ממהירות האור, פי 10, פי 20 ממהירות האור. אין בעיה לטעון את זה. השאלה היא ביחס למה. אם אני לא אומר ביחס למה, אז אין לזה משמעות. אבל אין בעיה לטוס פי כמה וכמה ממהירות האור. אין גבול למהירות. אני יכול לטוס באיזה מהירות שבא לי. השאלה היא ביחס למה. אני יכול לטעון. השאלה היא ביחס למה. אוקיי, אבל פה מה שהוא אומר זה, אם תנסו, אתם תגלו. אז קודם כל מה שהוא אומר כמובן, זה הבל מוחלט,
חסר תוכן, חסר מכלול למה שהוא אומר, אבל זה פשוט בסתירה לכל מה שאני מבין בפיזיקה. עכשיו, מה שהוא רוצה להגיד פה, אם תנסו, אתם תגלו שככל שאתם מתקרבים יותר למהירות האור, ככה הזמן מאט עבורכם. שוב, אז זה אחד מהדברים כביכול שאיינשטיין, שתורת היחסות של איינשטיין מנבט, אבל זה לא נכון. זאת אומרת, אין דבר כזה, זה בלתי אפשרי. למעשה מה שהוא טוען פה הוא מן הנמנעות. זה לא אפשרי. אני לא יכול לגלות שהזמן מאט עבורי. איך אני אגלה שהזמן מאט עבורי? אני עכשיו טס מהר ומהר, מהר יותר ומהר יותר ומהר. מה? איך אני אמור למדוד את הזמן? הרי כדי למדוד את הזמן אני צריך שעון. אבל אני מודד את הזמן. אז אני צריך שעון אני צריך שני שעונים. עם שעון אחד אני מודד את השעון השני. אבל נניח שמה שאתה אומר זה נכון, שהזמן שלי מאט. אוקיי, איך אני יכול לגלות את זה? יש לי שני שעונים, אז הזמן של שניהם מאט. אם אני טס ביחד עם השעונים, אז הזמן של שניהם מאט. אז שוב, מה שאתה אומר לא נכון, אבל בסדר, אני לא יודע, אולי התכוונת למשהו אחר, אני לא יודע, אבל אתה לא מסביר, אתה לא מדייק, אז אם זה שיעור, אז זה שיעור נורא מבלבל. בואו נמשיך להקשיב. כלומר, אם מישהו יסתכל עליכם מהצד, זה יראה לו כאילו אתם זזים בהילוך איטי. ואם אתם... אוקיי, זו כבר טענה שכבר יש בה משהו, זה כבר, עם זה אני יכול כבר להסכים. זאת אומרת, אם מישהו חולף על פניי במהירות גבוהה, אני מסתכל על השעון שלו, אז אני רואה שהשעון שלו ביחס אליי, אני רואה שהשעון שלו מתקתק לאט. האמת שמשיקולים סימטריים, גם זה מה שהוא אומר עליי. עכשיו, זה שהוא חולף על פניי, כמובן, שוב, אין לזה משמעות. אני יכול להגיד שאני עומד והוא זז, אני יכול להגיד שאני זז והוא עומד, אני יכול להגיד שנינו זזים אחד ביחס לשני, וכמובן שהוא יכול משיקולים סימטריים לטעון את אותם טענות, אבל מבחינת בדיקה, אנחנו אמורים תמיד להגיע לאותה מסקנה, שאם מישהו חולף על פניי, או מישהו ביחס אליי חולף מהר, אני מזהה את השעון שלו מתקתק לאט, והוא כמובן גם את שלי, וזה צריך לחשוב איך זה מסתדר, ששנינו רואים אחד את השני, בעצם מזדקנים לאט יותר, ובאמת זה נכון, זאת אומרת, אנחנו בודקים, וכמה שאני יודע, כשבודקים את זה מגלים שזה נכון, אני לא נכנס כרגע לעומק, עד כדי כך לעומק הקורה. בואו נמשיך. אם תסתכלו על האחרים, זה יראה לכם שהם זזים בהילוך מאוד מהיר. וככה אם אתם חושבים שזזתם... לא. זה לא שמתי לב. אני הקשבתי לסרטון הזה פעם אחת ופספסתי שהוא אומר את זה. אין דבר כזה. אני לא יכול לראות, אף פעם לא קורה, לפי תורת היחסות של איינשטיין, שהזמן מאיץ. תמיד הוא מאט. כשמישהו זז יחסית אליי, השעון שלו מתקתק לאט יותר. אין דבר כזה שהשעון מתקתק מהר יותר. אין דבר כזה. אז גם פה אתה טועה, אוקיי. בואו נראה את הזמן, קופצות לי הודעות. אוקיי, עוד יש לנו דקה ורבע. אבל בואו נשמע את זה שוב. אם מישהו יסתכל עליכם מהצד, זה יראה לו כאילו אתם זזים בהילוך איטי. ואם אתם תסתכלו על האחרים, זה יראה לכם שהם זזים בהילוך מאוד מהיר. לא. אין היגיון, נכון? זה טיעון סימטרי. מה שאני טוען עליך שאתה זז, אתה יכול באופן סימטרי לטעון עליי. אז אף פעם, אז תמיד אם החצי הראשון שמה שאמרת הוא נכון, אז החצי השני בוודאי אינו נכון. משיקולים סימטריים. אין הבדל מי זה אני ומי זה אתה, הרי תמיד אפשר להחליף תפקידים. יש לנו עוד חצי דקה, בואו ננסה לשמוע עוד טיפה. אם אתם חושבים שזזתם במהירות האור, כלומר 300,000 קילומטרים בשנייה, בפועל מה שהרגיש לכם כמו שנייה יכול להיות שעה, ואז יצא שהתקדם. טוב, אז זאת אומרת, אנחנו תחת לחץ. אוקיי, בואו נעצור פה, אני אחשוב על מה שהוא אומר, נמשיך את זה בסרטון הבא. רבותיי, שוב אני מזמן את האיש הזה לוויכוח ציבורי מולי, אני אסף ווידסלבסקי לראשות עיריית תל אביב יפו, להתראות.